להיות או לא להיות? זאת השאלה. כלום נעלה יותר להתענות בפגיעותיו ומטחי חיציו של הגורל המתעמר, או להניף את חרבך על ים האיסורים, לבוא במשמרה וכך לשים קץ גם לאיסוריך. למות, לישון, תם ונשלם, לומר כי בשינה הזאת נשים הקץ לדאבון הלב, לריבויי הפגעים, שהם הרי מנת בשר ודם, הן זאת תכלית שהיא תוחלת לב. למות, לישון, לישון, אולי גם לחלום. כן, זה הקוץ. כי אם נשען המוות, מי יודע מה החלומות אשר יבואו בנו אחרי שנתפרק מעול כבלי אנוש. זה החשש המרפא ידיים. זה הספק המעריך חיים של סבל. כי מי יאות לשאת את מהלומות הזמן ולאגו את רשע העריץ, את בוז הרברבן, את המכאוב של אהבה נכזבת, את עינויי הדין, את שחצם של בעלי השררה, את כל הביזיונות שבזויי עם תופלים על הצילי הרוח הצנועים, כשהוא עצמו במו ידיו, במו פגיון, יכול לחתום את גזר דינו. ומי היה גונח ומזיע תחת נטל החיים המייגעים לו לנפל עליו מורה המוות. זו ארץ לא נודעת שכל באיה לא ישובון. והמורה הזה מכה את הרצון בתימהון עד כדי כך שאנו מוסיפים לשאת את כל החולאים שלנו. כך המצפון הופך אותנו למוגי לבב. כך הסומק הטבעי של איש המעשה נחלש ומחביר, נגוע בתוגה, ובשל כך גם מפעלות רבי משקל וערך הולכים הכלכלות באפס מעשה. באפס מעשה.